מי? אנטישמי תמיד בכל העולם, בכל העולם יש. יש לי משפחה שם, אמר. כל העולם נגדנו. תראה, אף אחד לא אוהב את היהודים, בקיצור ולעניין. לא נוצרים ולא שיעים ולא... אמרת שהקוראים הערבים יהיו יותר טובים? מה זה? לא, פשוט היה יותר נוח איתם. לא שיהיו יותר טובים. אין ערבי טוב, אבל אני אומר, היה יותר נוח איתם. למה הם היו חוזרים הביתה? אז אתה לא צריך לדאוג להם ללינה, לנסיעה, לבית חולים, וכל הנשתיות האלה. חוזרים הביתה, זהו. ובבוקר באים. אצלנו אומרים, ערבי טוב, ערבי מת. כשהוא מת הוא טוב. כל עוד שהוא חי, חבל הזמן. זהו. עכשיו אנחנו מחכים לשני ניצנים האלה שעשו לנו את הגבולות של המגרש. הם גם בדואים, ערבים, אבל מהארץ. אתה יודע שהפליטים בעזה, האדמות שלהם היו פה? עזב אותך, מה, היו פה, גם אנחנו היו פה, גם אנחנו בכורדיסטן היה לנו אדמה, אז אני אקח אותה בחזרה. הם נלחמו איתנו, כבשו אותנו, כבשנו אותם, נגמר הסיפור. כמה פעמים? פעם, פעמיים, שלוש, ארבע. אם היו בני אדם, היו נשארים איתנו. פשוט הם לא בני אדם, חיות. אתה לא חושב שזה כל כך קשה שבן אדם אומר על בן אדם אחר שהוא חיה? אבל הוא כזה, מה תעשה? אני אומר את האמת, מה נעשה? אנחנו נתנו להם את הכל, לימדנו אותם הכל, לבנות, לעשות, לסדר, מכוניות, בלאגן. תלכת בעזה, אתה יודע מה היה לפני הכיבוש שלנו ב-67? סתם, מה היה? פלאחים. לך תקן איזה עכשיו, תראה איזה מבנים, איזה כבישים, איזה ביופים, איזה... כל דבר הזה אנחנו עשינו להם. אבל מה, אבל מה, אבל הם רוצים רק להרוג אותנו, זה כל הסיפור. זה לא חייל, מילא חייל, אתה הורג חייל, אני אומר, אה? באת לדבר על מלחמה, באת לכבוש את השטחים בחזרה, באת לעשות משהו. אבל אתה הורג ילדים באוטובוסים, מפוצץ אותם, מה, מה? למה? הם למה עושים את זה? הם אומרים שזה שטח שלהם. מה למה? אתה רואה מסביבנו מה הולך. מיליונים, מיליונים שלנו. אין להם מקום, כל המדברות שלהם, אז שזרוק אותם שם, מה הבעיה? שאיזה מדינה ערבית, אם הם באמת טובים, שיקח אותם, הנה, כמה הם? 3 מיליון, 2 מיליון? שייתן להם. בסעודיה, בכווית, בעיראק, שטחים, יש לך מפה עד הודעה חדשה. שייתן להם אותם. מה הבעיה? אתה יודע שפה הייתה עיר פלסטינית? אתה לא יודע. מה? פה? לא יודע.